מכתבו של ראש עיריית תל אביב, רון חולדאי, ששוגר אתמול לראש הממשלה, ובו הוא קורא למסתננים נטל על גבם של תושבי דרום תל אביב, פגע בנקודה כואבת. היום הם משיבים לו באומרם, אין לנו לאן ללכת. עירה אימרגליק, שמע אותם. בתור התפקיד שלי כדובר של הסטודנטים, עשיתי דברים שהיו אסור לעשות שם, או אמרתי דברים שהיו אסור להגיד שם, אז החיים שלי היו בסכנה, הייתי כבר בכלא כמה פעמים. לפני 16 שנה היה אוסקר אוליביה סטודנט לאדריכלות בקונגו. היום הוא מתגורר בתל אביב ומשמש דובר לא רשמי של קהילת הפליטים מאפריקה. קראת מכתב של ראש העיר תל אביב לראש הממשלה? מה לעשות? לא הצלחתי למנוע מעצמי את ערימת השקרים הזאת. חולדאי טוען שהם מסתננים, אבל איך הוא יודע? במכתב טען חולדאי כי המוני האפריקנים בתל אביב אינם פליטים הנמצאים בסכנה קיומית בארצם, אלא מאגרי עבודה. החיים במקום שהם באו ממנו הפכו לבלתי אפשריים, מסכנים אותם ואת המשפחות שלהם, ועכשיו הם מחפשים, כמו שהיהודים חיפשו בארצות שהם נפוצו אליהם, הם מחפשים את האפשרות לפרנס את עצמם בגאווה ובכבוד, ולא להיות עול על החברה אליה הם באים. אם תסתכלו, תראו שבתוך הקהילה שאתם קוראים מסתננים, יש נשים ויש ילדים. ולכן אני קורא פה באופן ספציפי לחמלה יהודי, כלפי אלמנות ויתומים. עיריית תל אביב משקיעה משאבים רבים בעזרה ובטיפול באוכלוסייה החלשה הזו, אבל אינם מספיקים לאור העובדה שמסתננים חדשים ממשיכים להגיע וצורכיהם רבים. יש פה שירות, מקום שנקרא מסילה, ששייך לעיריית תל אביב. שם הפליטים יכולים לקבל מידע. אני חושב שמדינת ישראל היא מודל בזירה הבינלאומית, מודל שאין דומה לו ביכולת שלה לקלוט אוכלוסיות חדשות ולשלב אותם בחברה. ובינתיים בקהילה מנסים לשפר את תדמיתם בחברה הישראלית. אנחנו מאוד מאוד גאים, יש לנו ילדים בצבא, הנה הם תאומים. פטריוטים זה ערך שכנראה היחיד עדיין שנותן לנו להסתכל לישראלים בעיניים, ברוב הזמן הכיסא שלנו נמוך, אז אנחנו צריכים את הדבר הזה כדי לעלות טיפה. אז כל פעם שיש הזדמנות לא מפספסים אותה. כך או כך, למדינת ישראל עדיין אין מדיניות ברורה ביחס למסתננים, שלטענתם אינם יכולים לשוב למדינות מהן הגיעו. אני אישי, אם לא רוצים אותי בישראל, אין לי איפה ללכת.